המהפכה בשוק הרכב, השיפורים של חברות כמו טסלה ויצרניות הרכב הגרמניות והסיניות ששכללו את המצברים לרכב חשמלי, אז באו עם רעיון של לקחת את אותם מצברים, לשים אותם בתוך מכולות, לשים אלפי מצברים כאלה ובעצם דרכם להשתמש גם במשק החשמל, ושלא כמו נגיד פאנלים סולאריים או טורבינות רוח, שהטכנולוגיות הן יחסית זהות בין פאנל כזה או כזה לבין טורבינות רוח כזו או אחרת, באגירה זה ממש מגוון שונה של טכנולוגיות, וכל טכנולוגיה יש לה אופי אחר לגמרי, השפעות סביבתיות אחרות לגמרי, התנהגות מבחינת אופי החשמל שלה בצורה שונה, ובגלל יש פה הרבה פרמטרים שצריך לקחת בחשבון, אז זה בגדול. אני אציג עכשיו את המערכת שלנו ואת החברה מכמה שקפים, ואז באמת נשאיר זמן לשאלות ודיון, כי זה נראה לי יכול להיות הכי מעניין ונחוץ פה. אז רואים את המסך, נכון? כן. כן, מצוין. אוקיי. אז אוגווינד, החברה הוקמה בשנת 2012. מי שהקים אותה זה אור יוגב, שעשה מהנדס מכונות, עשה שני תארים בטכניון, המשיך לדוקטורט בארצות הברית, וכבר עוד בשנים, מדברים 2010-2011, קצת לפני שהוא הקים את החברה, והוא עבד בתעשייה הטרמוסולרית, שהיום כבר בקושי קיימת, בגלל מה שקרה לפאנלים הפוטו-וולטאיים. כבר אז בקליפורניה התחילו לראות הצורך במערכות אגירת אנרגיה, כי פשוט ראו את הטורבינות רוח מפסיקות להסתובב באמצע היום, ולא בגלל שאין רוח, אלא פשוט כי יש עודפי ייצור ואין מה לעשות איתם. והשילוב של מתקני הגירה ברשת הוא קריטי כדי לאפשר עוד כניסה של פאנלים סולאריים ואנרגיות מתחדשות תוספות, ובעצם לעשות את השיטוח של עקומה, מה שנקרא הדאקר, ולקחת את עודפי הייצור בצהריים ולפרוק אותם בשעות הערב, בשעות הלילה, ימים מעוננים, חורף וכו'. אז כשהחברה מוקמת, היא מתחילה לפתח קודם כל את המיכלים שלה בחממה הטכנולוגית ביוטבתה, אצל דורית בנט, מי שמכיר. וברגע שיש מיכל שהוא קיים, עובד ויודע לשמור על אוויר בלחץ גבוה, היישום הראשון שלו היה לתעשייה, והחברה מ-2016 מתקינה את המיכלים שלה, סופרת כבר 48 התקנות בישראל של המיכלים, לצורך בכלל של התייעלות אנרגטית במפעלים. כי מפעלים שיש בהם קומפרסורים וצריכת אוויר גדולה, אפשר לבוא ולייצר בעצם אופטימיזציה לתהליך הייצור ולצריכת החשמל, וככה לחסוך בצריכת חשמל לאותם מפעלים. והמיכלים האלה, המוצר הזה שאנחנו קוראים לו האיירסמארט, כבר קיים היום בעולם, בקליפורניה אנחנו עושים התקנות, באירופה יש לו תקינה גרמנית, וזה בעצם נתן לחברה לצבור הרבה ניסיון עם ההתקנה והטיפול והתחזוקה של אותם מיכלים. כאבן דרך לקראת המוצר של האייר בטרי, שזה מוצר אגירת האנרגיה של החברה. וכשאנחנו מדברים על האייר בטרי, אז בשנה האחרונה החברה התחילה התקנות מסחריות ראשונות של המוצר. המערכת הראשונה שכבר הוקמה בקיבוץ יעל בערבה, והיום אנחנו עושים פרויקטים נוספים. יש לנו בקיבוץ חנית הפרויקט שבתהליכים של היתר בנייה, פרויקטים עם יזמיות סולריות של שילוב עם בעצם מערכת אגירה עם אנרגיה סולרית בתוך השדה הקרקעי. וזה הפעילות שהחברה עושה היום עם המוצר של האייר בטרי, חברה ציבורית, שווה 1.5 מיליארד שקל, נסחרת בבורסה בתל אביב, 60 עובדים, והחברה כל הזמן בצמיחה, מצטרפים עוד אנשים, עוד מהנדסים, עוד כוח אדם, לוגיסטי, תפעולי, כספים, כל הזמן החברה הולכת וגדלה, בגלל שהפעילות הולכת וגדלה, וככל שיהיו יותר פרויקטים, גם ככה כוח האדם לסתם של החברה הלך ויגדל. אז כשאנחנו מדברים על פרויקטים, אם נתמקד באייר בטרי, יש לנו פרויקטים שאנחנו עושים היום עם סולגרין, עם חברת מאירם, שאנחנו עושים פרויקטים במחלקים, בקיבוצים, כמו הפרויקט שאנחנו עושים בחניתה, עם חברת EDF, עם רפק ואיתאו, זה פרויקטים שיש לנו. פה אתם רואים רגע תהליך התקנה של מיכלים כאלה, זה התקנה שעשינו בעצם במפעלים בנשר רמלה. אתם רואים את הפולימר, שזה מיכל האגירה, שם אנחנו מכניסים אוויר בלחץ גבוה, אנחנו שמים מסביבו מעטפת מתכתית או פלדה דקה, יוצקים, מעל זה אתם רואים את השטח, פנוי, נושאים על זה מלגזות, מסעיות, זאת אומרת,
הרבה מהכיוון שאנחנו הולכים אליו זה לדו שימושיות בקרקע, כי אנחנו יודעים שהמערכת שלנו היא כולה תת-קרקעית, וככה אין לה השפעות נופיות, לא רואים אותה, וזה מאפשר בעצם לבוא ולעשות שימוש נוסף באותה קרקע, בטח בישראל המצטופפת וחסרת המשאב היקר הזה של הקרקעות, אז הנושא הזה יכול להיות מאוד מאוד משמעותי. ובתחזוקה, אתם רואים, בסוף נשאר לנו פתחים, מהם כמו פתחי ביוב כאלה, שאליהם אנחנו נכנסים ויודעים להוציא רק את המיכל עצמו, וככה לא צריך לפרק את כל התשתית שבנים. תמינו את זה כמו פנימית של אופניים, שנמצאת, שאנחנו יכולים פשוט להחליף אותה, וככה אנחנו לא צריכים תחזוקה יותר מדי אינטנסיבית למערכת. איך המערכת הזאת עובדת מבחינה חשמלית? המערכת כמו כל סוללה, כל מצבר, צריכה חשמל מאיפשהו, זה יכול להיות מהרשת, מפאנלים סולאריים. ברגע שהמערכת עובדת עם מפעילה משאבות שמסחררות מים במעגל סגור לתוך אותם מיכלים שראיתם מקודם, מפלס המים הולך ועולה, לוחץ את האוויר, ברגע שהאוויר מגיע ללחץ הרצוי, דמיינו את המים כמו בוכנה בתוך צילינדר, שהמיכל הוא הצילינדר, הגענו ללחץ הרצוי, האוויר עובר למיכלי הגירה, לאיזשהו אזור הגירה שבו אנחנו שומרים את האוויר, וברגע שאנחנו רוצים לפרוק, אותו אוויר משתחרר על אותם מים שדחסו אותו מקודם, והמים עוברים בדרך טורבינה הידרואלקטרית, כמו שמכירים בהגירה שאובה ובסחרים הידרואלקטריים, מוצר נציל, אמין מאוד, והמים חוזרים לתחילת התהליך. ככה שבעצם יצרנו פה מערכת שהיא מכנית לחלוטין, משתמשת באוויר ומים, זה כל החומרים שיש לנו פה, ודרך הציוד המכני אנחנו יודעים לעשות את התהליך הזה בנצילות שהיא טובה מאוד, בין 75-80% נצילות around trip efficiency, והמערכת הזאת יכולה ככה לעבוד לאורך שנים, כי once התקנו את המיכלים ושמנו את הציוד, הציוד הזה יודע להחזיק הרבה מאוד שנים, והמיכלים האלה כבר יש לנו ניסיון איתם מ-2016, ואנחנו כבר רואים איך הם מתפקדים, וכל מה שנשאר למערכת זה פשוט לעבוד, מה גם שיכולה לעבוד בכמה סייקלים ביום. להבדיל נגיד מסוללות מצברים, שככל שמשתמשים בהם יותר, כמו הפלאפונים שלנו, אז אנחנו רואים שיש דעיכה של הביצועים, פה המערכת לא מושפעת מזה, ואז אפשר לעשות, לטעון אותה קצת בבוקר, לפרוק בצהריים, לטעון שוב לקראת הערב, לפרוק בלילה, אפשר להשתמש בה, והיא הרבה יותר ורסטילית לשימושים של המערכת. אז אם נסכם את היתרונות של המערכת של האייר באטרי, אנחנו מדברים על נצילות מחזורית שהיא טובה מאוד, תביעת שטח נמוכה, כן, כל הנושא של דו שימוש, מה שדיברנו, אפשר לעשות מערכת כזאת תת-קרקעית, כל הנושא של long duration, שאפשר לעשות פריקה יותר ארוכה, כל מה שצריך לעשות זה להוסיף עוד מיכלים, אין אגרה במערכת, כי אנחנו מדברים פה על מערכת מכנית, ברזים וצינורות, מים ואוויר, בטיחותי וירוק, אין פה שום שימוש בדלקים, כימיקלים ו... תוצרים כאלה שיכולים להשפיע על הסביבה. אני אדלג על השקף הזה, אתם יכולים לראות פה, את הסרטונים לא יהיה לי זמן לשים, אבל אתם מוזמנים לראות באתר של החברה אחר כך סרטונים, גם בלינקדאין וברשתות, לראות גם סרטונים של המערכת ביעל ושל האייר באטרי, איך המוצר הזה נראה, פה אתם רואים רק את ההדמיה, איך זה נראה בתוך שדה סולארי, ואיך אנחנו מתקינים את המיכלים ממש מתחת לפאנלים עצמם, שכל מה שנשאר בשטח האלי זה הציוד המכני וחדרי החשמל, ופה אתם רואים ממש את ההתקנה שלנו ביעל, שממש לאחרונה סיימנו את ההקמה של המערכת וחיברנו אותה, אתם רואים גם את ההצבה של המיכלים, את היציקה, ואתם רואים מהתצלום של הרחפן ממש את המערכת ואת המרכיבים שלה ואיפה כל הציוד נמצא. ומפה עכשיו הכוונה של החברה זה להיכנס, לעשות עוד פרויקטים, לפתח את שוק ההגירה בישראל עם מערכת שהיא חכמה, ירוקה, זולה, והכי חשוב זה גם ישראלית, בסוף כי המדינה, אם היא רוצה לבוא ולקדם ולפתח טכנולוגיות ישראליות, בתוך משק החשמל וגם טכנולוגיות שייצאו החוצה לעולם, אז אוגווינד בהחלט יכולה להיות פתרון עבור זה. וזהו, נשמח לענות על עוד שאלות, עוד מידע, יש את הפרטים שלי, אם יש עוד שאלות או דברים אחר כך, וזהו, נסיים את השיתוף ונשאיר כמה דקות לשאלות, תודה רבה. תודה ארז, השאלה הראשונה התייחסה לנושא של נצילות. כן, אני רואה את השאלה בצ'אט על כל הנושא על חום אבוד,
חלק מהחברה יש לה 18 פטנטים שהיא רשמה בשנים האחרונות, ויש עוד הרבה בדרך. הרבה מהסוד הקסם של התהליך זה הכל הנושא של תרמודינמיקה. זאת אומרת, התהליך דחיסה שלנו הוא איזותרמי, מה שאומר שאין עיבודים של חום בתהליך. יש איזה כל מיני סיבות, פחות ניכנס לכל הנושא של התרמודינמיקה, אבל בגדול, בגלל שהתהליך דחיסה הוא יחסית איטי, ולא כמו תהליך דחיסה שיש במנועי בנזין או סולר לצורך העניין, אז יוצא שאין לנו עיבודים על חום, כי תהליך טעינה פה הוא על כמה שעות רציף, ואז יוצא שהאוויר כל הזמן משווה את הטמפרטורה למים. אני רואה מה שכתבו נוגד התרמודינמיקה, אני אשמח אחרי זה שנחליף פרטים ונהיה בקשר ונעביר חומרים על זה למי שצריך. אני רואה את השאלה השנייה, אם יש אישור רגולטורי להתקנת המערכת בשטח מחלק החשמל. ברמת העיקרון בשטח של מחלק היסטורי, אין עוד רגולציה יותר מדי ברורה לעד כמה מותר, עד כמה אסור. יש כן מסמך דרישות טכניות שרשות החשמל הוציאו לפני כמה חודשים, ששם כתוב שמערכות מאחורי המונה, כל עוד אין כוונה להזרים החוצה לרשת, ויש תשובת מחלק חיובית, אז הן בעצם רק מחויבות ביתר הפעלה מבחינת החוצה לרשת. ואז ברגע שיש את היתר בנייה ועושים את המערכת, אז בעצם פונים לחברת החשמל, רושמים את המערכת, ופה זה נגמר. כן, אז השאלה okay. בעצם הייתה איך קיבלתם את האישורים בקיבוץ יהל. שאלה אחרת, האם יש יתרון כאן לחברות תעשייה לעומת גופים אחרים? האם מישהו לא צרכן גדול גם יש, זה משהו שהוא רלוונטי? כן, בסוף שעושים מודל טכנו-כלכלי רואים כל מקרה לגופו, כן, אבל הרבה ממה שאנחנו יודעים נגיד לעשות לתעשייה, בגלל שאנחנו מערכת של אגירת חשמל שמשתמשת בלחץ אוויר, אז חלק מה שאנחנו יודעים זה גם לתת שירותים לאזורי תעשייה של אוויר דחוס, ממש כבי פרודקט של המערכת של האייר בטרי. ואז אנחנו מתכננים לעשות מערכות שבהן אנחנו שמים את המערכת של האייר בטרי, ובמקביל מספקים אוויר בלחץ למפעלים. כי גם ככה אנחנו כבר דוחסים אוויר ללחצים מאוד גבוהים, אז אנחנו יכולים גם לספק למפעלים את האוויר שהם צריכים בשביל הפעלה של קומפרסורים. זה ממש כל מקרה לגופו. בקיבוצים אנחנו עושים מודלים שבהם אנחנו רואים איך אנחנו משפרים את הצריכה של הקיבוץ, בגלל שהוא יכול עכשיו גם להוסיף עוד פאנלים סולאריים. הרי היום אזורים שהם פקוקי רשת, שזה בעיה בהרבה מאוד אזורים בארץ, אי אפשר להוסיף עוד פאנלים סולאריים על גגות. וברגע שאפשר להוסיף מערכת אגירה שיכולה לטעון את עודפי הייצור, זה פתאום מאפשר גם להוסיף עוד פאנלים סולאריים. אז זה מה שיכול, אנחנו עושים מודלים כאלה גם לקיבוצים, למחלקים, וגם באזורי תעשייה. איזה לחץ דוחסים את האוויר? 40 עד 60 בר, תלוי בפרויקט. ויש כוונה כמובן לעלות את זה. תזכרו בסוף שהחברה היא חברה טכנולוגיה, אז הרבה, כאילו חצי מהחברה זה מהנדסים, וכל הזמן משפרים, מייעלים, עולים על עוד יוזמות, עוד כיוונים לפיתוח של המערכת. אני רואה שאלה על מודל כלכלי, זה מאוד משתנה, בסוף צריך לבוא ולבדוק, גם פחות מתאים שניכנס לזה כאן, בפורום הזה, אבל צריך לבדוק כל מקרה לגופו, לעשות לו מודל טכנו-כלכלי, להבין את המקום, את השטח, ואז אפשר גם להגיע למספרים של החזרי השקעה. ויש גם בעיה בכל הנושא של זה, שכמו שאמרתי בהתחלה, לפעמים יש בעיה שאין רגולציה מספיק, ואז לא יודעים עוד מה התעריפים עבור דברים מסוימים, וזה חלק מהחסמים שיש היום למערכות הגירה בישראל. זאת אומרת, למשל כל הנושא של מערכות שיחוברו לרשת, מה שנקרא הגירה סטנד אלון, עוד לא ברור איך יראו, האם יהיו תשלומי זמינות עבור מתקני הגירה, כל המודל מה שנקרא S&P וכל המנגנוני סחר בחשמל שהרשות היום מקדמת, הדברים האלה עוד לא לגמרי ברורים, אבל בסדרי גודל של החודשים הקרובים, חצי שנה הקרובה, אמור להיות הרבה יותר הבהרות בעניינים האלה, וזה באמת יכווין את שוק ההגירה לאן הוא הולך בהקשר הזה. ארז, מה עם נושאים של איכות סביבה, רעש, מרחקי הפרדה, קרינה, כל הדברים שנתקלים בהם?
מה הדרישות בטבע, מבחינת אפשרויות לשים את זה ללא שינויים בטבעות קיימות. אוקיי, אז כל הנושא הסביבתי, יש לנו תמיכה מאוד חזקה מהמשרד להגנת הסביבה, וזה מאוד, מאוד היה לנו חשוב לעשות איתם תהליך של להציג את המערכת ולעבוד ביחד כדי לקבל את הדגשים שלהם. מבחינת קרינה, אין פה הבדל אל מול כל מערכת חשמלית, בסוף מה שעושה את הקרינה זה השנאים, וזה בין אם שמים מערכת אגירה X, Y או Z, בסוף צריך עדיין את אותם שנאים בשביל הספק מסוים, ככה שזה לא משהו שמשתנה יותר מדי בין טכנולוגיות אגירה. מבחינת כל מה שקשור לסכנה של בטיחות בשריפות וזיהום קרקע, כל מיני דברים שהם בעייתיים בטכנולוגיות אגירה אחרות, אז פה המערכת הזאת היא משתמשת רק באוויר ומים, ומכאן היתרון שלה. כן, יש את הנושא של רעש, כי בסוף אנחנו מדברים על אנרגיה שהיא מכנית סובבת, אבל זה משהו שיודעים להתמודד איתו, והוא גם בעוצמות שהן טובות. מבחינת אני רואה את השאלה של רן, אם אפשר לפרוס מערכות כאלו בתוך ערים, אז כן, יש לנו כוונה כזאת, יש לנו פרויקט שאנחנו מתחילים לקדם, של לעשות חשמל למגזר החרדי. זאת אומרת, לבוא ולעשות ממש בלב שכונה חרדית פרויקט, שהמערכת הגירה יודעת לספק חשמל גם בשבת, וככה בעצם לחסוך את השימוש בגנרטור, גנרטור דיזל מזהם, כמו שעושים היום במגזר החרדי, ולהשתמש במערכת שיודעת לבוא ולעשות תהליך פריקה ארוך למשך כל שעות השבת, וזה יכול להיות פרויקט מדהים, שהוא גם משלב את בעצם את שכונות המגורים, וגם מאפשר מענה למגזר החרדי. אוקיי, אנחנו רוצים לעמוד במסגרת הזמנים, אז תודה רבה, ארז, אתה עוד איתנו, נכון? זה מי השאלה בצ'אט? כן, אני פה, ושוב, את הפרטים שלי, אחרי זה אני גם יכול לשלוח, אם יש עוד שאלות, אז נשמח בכיף. אז תודה רבה. נעבור לחברה השנייה, נותנת פתרון לבעיה, גם אגירה, אבל בעיה קצת אחרת, במקום קצת אחר. ניר מצ'קרטק, נמצא איתנו? ניר מצ'קרטק נמצא כאן, שלום לכולם, שומעים אותי? כן. אוקיי, אז אני אשתף את המסך שלי. ארז, תודה רבה. אוקיי, האם רואים? כן, רואים. רואים, טוב. אז קודם כל נעים מאוד, שמי ניר, אני אחד משלושת היזמים של צ'קרטק. צ'קרטק הוקמה לפני כ-8 שנים, במקביל גם כן לאוגווינד, היינו באותה חממה. אנחנו מתרכזים באגירת אנרגיה בתחום האי-מוביליטי, הרכבים החשמליים, ובעצם מה שאנחנו באים להגיד, שאנחנו מאיצים את חדירת הרכב החשמלי בכך שאנחנו מאפשרים לטעון רכב חשמלי מהר, גם במקומות שאין מספיק חשמל. נעשה קצת רקע. למה זה לא עובר הלאה? טוב, הוא לא בא לו לעבור הלאה. תנסה להפסיק ולהתחיל מחדש. רגע, לצאת ולהתחיל. אוקיי, רואים את זה? דבר הלאה? אז שוק הרכב החשמלי הוא, אנחנו חושבים שהוא גדל, אפשר לראות, אנחנו היום ב-2024, סליחה, אנחנו ב-2021, והוא נראה שהוא גדל, אבל תראו מה התחזיות אומרות, וכמה שהוא גדל היום, זה עוד יגדל בהרבה מאוד בעתיד הקרוב. עתיד הקרוב זה ב-10 שנים הקרובות. ולכן אנחנו אומרים, וכולנו רואים סביבנו, שהמהפכה היא כאן, ובסוף העשור יצטרכו מיליוני רכבים להיות בכבישים, וגם ישראל, התחלנו מאוחר, אבל אנחנו מאוד מאוד מהר מדביקים את הפער. ובעצם יש שלושה גורמים שגורמים לאימוץ המהיר של רכב חשמלי. הגורם הראשון זה מחיר הרכב. ברגע שמחיר רכב חשמלי יהיה כמו מחיר רכב רגיל, זה הגורם הראשון. גורם השני, מרחק הנסיעה. הרכבים הראשונים נסעו 100 קילומטר, 150 קילומטר. כשרכבים יתחילו לעבור מרחק נסיעה מעל 400 או 500 קילומטר, זה גורם תומך שני לאימוץ מהיר של עמדות של רכבים חשמליים. והגורם השלישי זה זמן טעינה. היום טעינה היא מאוד מאוד איטית. טוענים בלילה בבית, למי שיש לו או בית פרטי או בית משותף, שבו השכנים מאשרים לו לטעון את הרכב.
בניגוד לזה יש את הטעינה המזדמנת, תחנות הדלק החשמליות. בטעינה המהירה מדברים על 15 דקות ומטה, כי לא הגיוני שניסע לאילת ונחכה שעתיים לטעון את הרכב באמצע הדרך. 10 דקות, 15 דקות מתחיל לקבל, לעשות היגיון. ולכן מה שאנחנו רואים בעולם, שהמהפכה היא מעבר לפינה, הצפי הוא שב-2024 יהיה היפוך במחירים, הרכב החשמלי יתחיל להיות זול יותר מרכב רגיל, ולאור התחזיות, או כל התחזיות שהיו בעבר, המציאות הקדימה את התחזיות. אז רואים את זה בגרף השמאלי. בגרף הימני רואים שטווחי הנסיעה של רכבים הולכים ועולים, פה זה אומנם במיילים, אבל אנחנו כולנו מבינים ש-200 מייל זה מתקרב ל-400 קילומטר וכן הלאה וכן הלאה. והדברים הולכים ומשתפרים. ואז נשאר הגורם השלישי, זה הטעינה המהירה. והטעינה המהירה, או אי יכולת לטעון מהיר, גורמת לנושא של חרדת טווח. חרדת טווח הכי קל להסביר, מה שכולנו יודעים מהנייד שלנו. אנחנו נוסעים בנייד ריק, אנחנו קונים, ואנחנו לא יכולים לדבר יותר, אנחנו קונים מכשיר חדש, ובשנה הראשונה 100% מספיק לנו ליום שלם, ואחרי שנה 100% זה כבר רק 5 או 6 שעות, ואחרי עוד שנה כל שעתיים או שלוש צריך לטעון את הטלפון, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו, מחפשים כל הזמן איפה אפשר לטעון את הטלפון. דמיינו לכם את זה עם הרכב. חרדת הטווח מורכבת משני דברים, מה המרחק שאני יכול לנסוע עם מה שיש לי, טעון ברכב, וכשאני בא לטעון, כמה זמן ייקח לי לטעון. זאת אומרת, זה שני הדברים ביחד מרכיבים את חרדת הטווח. וכדי לספר לכם, לא סתם לספר לכם סיפורים, לראות שהבעיה אמיתית, אני הולך לראות לכם סרט קצר, לדעתי הוא 1.5 דקות, אני מקווה שהוא יוכל להיות מוצג, ואני לא מבין למה הוא לא, אז זה ככה. שנייה. רואים? כן, אבל לא שומע. תעשה שייר סאונד. בדיוק. שייר סאונד זה טוב. טוב, אני לא יודע איך עושים שייר סאונד כאן. מישהו יודע איך עושים? לא שומעים? לא שומעים, נוכל גם... כשאתה עושה share screen, אז יש לך, לפני שאתה בוחר איזה share screen, אז יש לך לסמן sound. טוב, share, דקה בבקשה חברים. ניר, אבל אולי, אני חושבת שגם הרבה פעמים זה נתקע בגלל שהאיכות של הקישור אצל האנשים פחות טובה, אז אולי תשלח את הקישור ונראה את זה אחר כך. בהמשך. אז בוא נתקדם, אין בעיה, נתקדם וזהו. שנייה רק רגע. רואים עכשיו את המסך שלי? כרגע לא. אוקיי, אני אעשה שייר, דקה. אוקיי, עכשיו הבנתי מה שארז אמר, שייר סאונד. אני אנסה פעם אחרונה. The Wall Street Journal set out to better understand what it's like to live with an electric car today with a globe-spanning experiment. 4 countries, 8 different reporters, 8 different vehicles. We tasked reporters to each spend 3 weeks driving an electric vehicle to see how they fit into their everyday lives. We wanted to find out, what compromises do drivers have to make to own one? Are charging stations available? What's it like to take an EV on a road trip? But this isn't a typical car review. We're testing the experience to see if the world is really ready to make the switch to electric vehicles. But problems arose when we took the cars on longer trips outside of city centers. In nearly all the road trips, regardless of the city or country, the drives took significantly longer than expected, despite meticulous planning.
On Halloween, Valerie drove 2 hours from Raleigh to Wilmington, North Carolina. She ended up getting stuck after driving around for hours looking for a working charger. It's kind of a hot mess right now driving around Wilmington, North Carolina. It took her about 8 hours to make it back home, which made her miss trick-or-treating with her kids. My planned road trip didn't go any better. I drove from Plymouth, Michigan to Sleeping Bear Dunes, which for me is normally a 10-hour round-trip drive in a gasoline vehicle. But the cold weather kept draining my battery and made it slow to recharge. We have to... אני אעצור כי אני חושב שהבנו את הרעיון. אני רוצה להראות או להסביר בקצרה במספרים איך נראית טעינה מהירה מכיוון הרשת. אז אם אני רוצה לטעון רכב ב-50 קילוואט שעה, ויש לי רק 25 קילוואט הספק, בו מספרי אופיינים, 25 קילוואט זה כ-4-5 דירות. אני צריך שעתיים. אם אני רוצה לטעון את הרכב ב-10 דקות, אני צריך 300 קילוואט, זה לרכב אחד. עכשיו, דמיינו לכם שניים או שלושה רכבים במקביל, אין מספיק חשמל. פשוט אין מספיק חשמל, וזאת הסיבה שלא מוצאים בכאלה מקומות מטענים מהירים, או נדיר למצוא. וגם בערים קשה למצוא, עוד צריך להתכונן לזה, והסיבה היא לכך שרשת החשמל לא תוכננה למהפכת הרכב החשמלי. אז מה הפתרון? סיפרת על הבעיה, מה הפתרון? הפתרון הוא להוסיף אגירה מקומית. מה שאתם רואים פה בציור, ותכף אני אראה לכם גם צילום, אתם רואים מטענים מהירים שיכולים לטעון 4 רכבים, עם אגירה מקומית, מאגר חשמל מקומי, כדי להאיץ ולתמוך בטעינה מהירה, ולתמוך ברשת בזמן טעינה מהירה. ובעצם, באופן פונקציונלי דומה מה ששמענו קודם, כל אגירת אנרגיה תפקידה לאגור חשמל עכשיו כשלא צריך אותו, ולהוציא אותו החוצה במועד שצריכים אותו. במקרה שלנו זה במועד הרצון לטעינה מהירה. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו אוגרים את החשמל מכל מקור שהוא שמסופק אליו, בעוצמה נמוכה, וכשצריך לשחרר אותו לרכב באופן מהיר, אנחנו משחררים אותו לרכב, ובאופן פשטני כדי להסביר את הפונקציונליות של זה, כמו ניאגרה בשירותים שלנו, אנחנו טוענים אותה בזרם מאוד חלש שיש בברזים, אוגרים את עוצמת המים, וכשצריכים אנחנו משחררים את זה מהר, וזה מה שאנחנו עושים רק עם חשמל. ומצד הרשת זה בעצם עושה שני דברים טובים, מצד אחד, במקום שאין, הוא מספק את החשמל שחסר, וגם במקום שיש, הוא מייצב את הרשת. כי מה שאפשר לראות כאן, למשל בצד ימין בגרף, כל השפיצים האלה, זה ככה נראית, ככה חובה הרשת טעינה מהירה, שרחבים פיקים מאוד מאוד גבוהים, שמוצאים את הרשת מייצוב, ויכולים לגרום לנזקים ולהפסקות חשמל. וכששמים אגירה, אז גם זה מאפשר את הטעינה מהירה, וגם מייצב ומחליק את הרשת. איך אנחנו עושים את זה? כי הסיפור שסיפרתי לכם עד עכשיו, כפי שנאמר בהתחלה, אפשר לעשות עם כל סוללה ליתיומיון. אבל פה אתם הולכים לשמוע הרצאות על אגירה שונה ממצבר רגיל. אנחנו עושים את זה בגלגל תנופה, אתם יכולים לראות כאן את התמונה, אנחנו אוגרים את החשמל, את האנרגיה בגלגל תנופה, כשיש לנו עודף חשמל שאנחנו רוצים לאגור אותו, אנחנו מאיצים גלגל תנופה, האנרגיה נאגרת בסיבוב של גלגל התנופה, כשאנחנו צריכים את זה חזרה, אני מקבל את זה חזרה, הגלגל תנופה מפעיל לי גנרטור ומוציא את החשמל חזרה. מה מיוחד בזה? דבר אחד עיקרי, ועוד דברים נוספים, אבל דבר עיקרי, סוללה רגילה, אורך חייה של סוללת ליתיום יון, 2,000-3,000 מחזורים. אורך חיים של הטכנולוגיה הזאת, אנחנו מדברים על 200,000 במינימום, אחרים מדברים על 500 ומיליון מחזורים. מה זה אומר? זה אומר שאם יש לי יישום שאני צריך מחזור בשבוע, למשל, UPS על פסק, לא טוב, זה סתם בסוללה רגילה. אבל אם יש לי תחנת דלק חשמלית, שכל יום באים 5, 10, 20 רכבים, וצריך כל פעם להפעיל את הניאגרה החשמלית, זה מצטבר לעשרות אלפי מחזורים, שסוללה רגילה לא תוכל לעמוד בזה. סוללה שלנו כן. בנוסף, כ-by product, כבונוס, זה ירוק, אני לא משתמש בכימיקלים, אני סך הכל מאיץ סביבון ומאץ את הסביבון. ולכן אני גם יעיל, גם יעיל כלכלית, וגם לא מזהם את הסביבה. ועל זיהום הסביבה בנושא של קיימות, עשו מחקר על המערכת שלנו באוסטריה, שם יש לנו לקוח,
והוא הגיע לתובנה, שגם אנחנו ידענו, אבל הוא בעצמו בדק את זה, שלאורך חיי המוצר והעבודה שלו, בהשוואה לסוללות ליתיום איון, אנחנו 23 פעם יותר קטנים או פחות מזהמים מסוללות כימיות. עכשיו, הסיפור שסיפרתי לכם, הסיפור שסיפרתי לכם הוא גם המציאותי. אתם רואים כאן דוגמה לארבע התקנות, מה שמשותף להתקנות, כל ההתקנות האלה, הם רוצים לטעון רכבים מהר, ואין להם מספיק הספק במקום שרוצים לטעון את זה. והראשון שהאמין בנו זה דווקא חברת חשמל בווינה, שהיא גם חברת חשמל, היא גם פורסת עמדות טעינה, ולמרות שהיא חברת חשמל, היא מודעת לכך, או בגלל שהיא חברת חשמל, מודעת לכך שאין לה מספיק הספק במקומות שבה היא רוצה לטעון את הרכבים, ולכן אתם רואים את המערכת בצד ימין למטה, המערכת הכתומה היא בשדה התעופה בווינה, ממש מחוץ לאולם הנוסעים הנכנסים. כנ"ל עם סקודה בפראג, בצד שמאל למטה NLX, חברת חשמל גלובלית שפרוסה על פני 38 מדינות בעולם, יש לנו פה מערכת, אתם רואים כאן מערכת באיטליה, ובצד שמאל למעלה זה מעניין, כי זאת המערכת הראשונה שלנו בגרמניה, וגם הראשונה בתוך בניין. פרמיירינג זאת רשת בריטית שמתפרסת לגרמניה, היא פורסת 300 מלונות, באירופה מחויבים להקצות 20% מחניות של בניינים חדשים או בניינים משופצים לטעינת רכבים, באותו כנ"ל גם המלון. המלון נמצא במרכז העיר לייפציג, אין לו מקום, אין שם מספיק חשמל, ולכן הטכנולוגיה שלנו עוזרת לו שם, והיא בתוך המלון, ורואים את זה בשקף הבא, המלון הקצה חדר המצברים, בנינו את המערכת שלנו, שקודם ראיתם אותה במקומות אחרים במחולה, בתוך חדר המצברים של המלון, ובכך אנחנו תומכים בטעינה של הרכבים. בנוסף אנחנו מתרחבים לארצות הברית, ואנחנו כרגע ממירים את המערכות שלנו למערכות לפי תקן אמריקאי, אז פה רואים בלינק וארקו, בלינק זאת רשת התנה מהירה, ארקו זה רשת חנויות נוחות בארצות הברית, עם רק 3,000, כמעט 3,000 אתרים. ככה הולך לראות המוצר דור ב' שלנו, הוא כבר יהיה פי ארבע יותר חזק באותו נפח. שימושים נוספים, מעבר ל-UPS, ייצוב רשת, פיק שייבינג ומערכת ניהול אנרגיה, זכינו בלא מעט פרסים. אתם מוזמנים, אתם רואים את המערכת בווינה עם מומחי הגירה באוסטריה. זהו, עצרתי, אני פתוח לשאלות, כנראה שיש פה שאלות בצ'אט. אז תודה רבה, זה באמת משלים איזשהו צד אחר לעומת הטכנולוגיה שראינו קודם. אז כמה שאלות שכבר עלו, זה ביחס לשטח, או אנחנו מדברים כאן בעצם על המרחב הבנוי ועל ישראל, אני אשמח אם תתייחס גם לרגולציה שנדרשת בישראל כדי להקים את זה, איך זה מבחינת תכנון בתוך העיר, או יש כאן נציגים גם מרשויות מקומיות, גם מחברות העשייה, מה זה אומר מבחינת גופים כאלו להתקין את זה, ויש עוד כמה שאלות טכניות, עוד רגע נחזור אליהם, אבל באמת להתחיל יותר. אוקיי, אז כן. תראו, בארץ כרגע, אנחנו רק התחלנו את המהפכה בשנה האחרונה. מה שאנחנו רואים כרגע זה חדירה של עמדות טעינה, אבל כמו בכל מקום בעולם, איפה מתחילים, איפה שקל. ולכן שמים מטען מהיר באזריאלי, למשל טסלה שמה מטען מהיר באזריאלי, כי שם יש חשמל, שם אפשר, אבל באמת אנשים שגרים בסביבה יכולים לטעון גם בבית. בענייני הרגולציה... רק ניר, שנייה, תפסיק בבקשה את שיתוף המסך, יהיה קל יותר לראות את כולם. אני אפסיק את שיתוף המסך. אוקיי. כן, רגולציה. בעניין רגולציה, עוד אין רגולציה מהותית או שאנחנו מודעים לה, כי כרגע מתעסקים בהתנת הרכבים. אנחנו, לצורך העניין, ההגירה שתומכת במטען תהיה כמו עזר למטען, ולכן היא תבוא עם רגולציית המטענים. כרגע עוד אין התקנות עם סוללות בארץ. שוב, כאמור, כי הם מתקנים קודם כל במקומות שאפשר וקל. אני רואה פה עוד שאלות, מה הנצילות של גלגל התנופה. אז הנצילות המערכתית מדובר 80%, דומה מאוד לסוללות אחרות. אנחנו לא מתיימרים להיות יותר טובים, ולא פחות טובים, אנחנו כמו סוללות.
הנצילות בזמן עמידה היא גם כן דומה לסוללות, כי אמנם סוללות הן יותר נצילות, אבל מערכות התמיכה שלהן, כמו מזגן וכן הלאה, לוקחות יותר אנרגיה. גלגל תעופה קצת פחות נציל מסוללה, אבל הוא דורש פחות בזבוז אנרגיה לקירור סביבתי, ולכן אנחנו פחות או יותר בתחום של סוללות. כמה אנרגיה יכולה להכיל יחידה אחת בגודל מכונת כביסה? שאלה מצוינת, הגודל הוא לא מכונת כביסה, אנחנו מדברים על גדלים של חנייה. מה שיראיתי לכם, זאת הייתה מכולה 10 רגל או קוביה בגודל של חנייה, וקובה של גודל וחנייה במוצר דור 2 שאנחנו עומדים לרצים ממש בקרוב, אנחנו מכילים כ-50 קילוואט שעה, ויחד עם רשת אנחנו יכולים לטעון בסביבות בין 2-3 רכבים במקביל, ואז צריכה אני אגרה לטען מחדש. האם המערכת מרעישה? התשובה היא כן בפנים, אבל בחוץ לא שומעים כלום. בדקו אותנו בנושא הזה. אנחנו, המערכת שלנו מבודדת אקוסטית, ולמען האמת היא יותר שקטה מהמעבררים של עמדת הטעינה כשמקררים את עמדת הטעינה. לכמה זמן המערכת? אפשר לצבור את האנרגיה. זה מיכל אגירה, כשהוא מלא, הוא מלא. אז אני מניח שזה מה שענה על השאלה. אם השאלה הייתה כמה זמן אפשר שהיא תהיה אגורה מבלי שהיא תתבזבז, אז התשובה היא כזאת. גלגל תנופה מיועד להרבה מאוד מחזורים ביום. הוא לא מיועד ליישום, תטען היום, תשתמש עוד שבוע. כי יש לו עיבוד עצמי. גם לסוללות יש עיבוד עצמי. לא לסוללות עצמן, אך למערכת. בסוף מודדים את זה בנצילות. אם סוללה מפסידה, מערכת סוללתית מפסידה 2% ביום, סליחה, בשעה, בגלל מזגנים וכו', אז יש לה 2%, זה 50 שעות, משהו מאוד מאוד דומה זה גם אצלנו. אנחנו מתיימרים לא להיות אגירת ארוכת טווח, כי לזה יש סוללות מאוד מאוד זולות, זאת סוללה לא זולה, אלא לסוללות עם הרבה מאוד מחזורים שעובדת מאוד קשה. יש אף מערכות שאנחנו מדברים איתן, שהן היברידיות, ששמים את המערכת שלנו בחזית, לספוג את כל הסייקלים, את כל המחזורים המרובים והקשים, ואחת לכמה זמן, שיש מחזורים איטיים או את המחזורים איטיים, הסוללה לוקחת על עצמה. בכך אנחנו עושים מערכת היברידית שיותר נצילה. לכמה זמן היא יכולה לעבור? אנחנו צריכים להמשיך הלאה. תודה רבה, ניר. תלכי את האימייל, מי שיש לו שאלות, מוזמן לשאול, אנחנו כאן. אז תודה רבה, באמת פתרון אחר לצורך אחר, ואנחנו נעבור לטכנולוגיה נוספת אחרת, שגם עונה על צרכים אחרים. בועז אור מחברת נוסטרומו, מוזמן. היי, תודה שהזמנתם אותי, שומעים אותי? כן, מעולה, עכשיו אני משתף מסך, ובכלל נראה שהכל עובד. אוקיי, מה שאני אעשה, בסוף המצגת אשלח לכם לינק לסרט של 2-3 דקות שמסביר על הטכנולוגיה. כמו שאנחנו יודעים, בזום הסרטים לא עוברים טוב. אז ככה, נוסטרומו, מערכת אגירת אנרגיה, אני שמח להיות אחרי אוגווינד וצ'קרה טק, אגירת אנרגיה נקייה, בטוחה. אז בואו נדבר קצת על זה. אז כל הפרמיס של אגירת אנרגיה, זה המטרה היא בעצם לאפשר לעשות אינטגרציה של אנרגיות מתחדשות, צ'קרטק גם מדברים על אינטגרציה של מכונות חשמליות, ובאמת זה כל החברות הנמצאות פה בשיחה ובבורסה, כי אנחנו כולנו מאמינים בזה. אנחנו מסתכלים ספציפית על הנושא של מיזוג האוויר. מיזוג אוויר בכלל הוא בין 40-50% משיא הצריכה של מדינה. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל היום, הימים האלה שאומרים לכם, חברת חשמל הגיעה לשיא חדש, בערך 50% מהשיא הזה זה מיזוג אוויר. ולכן אנחנו הופכים את הבעיה הזאת של מיזוג האוויר, שהיא בעצם הדרייבר שגורם לפיקרים ולהרבה דברים אחרים, לפתרון. אז בעצם אנחנו מאפשרים להפוך מערכות מיזוג כאלה, אוויר כאלה, שהם הבעיה של הרשת, לפתרון של הרשת, ולהפוך בניין, או בניין מסחרי, או מפעל,
ליחידת אגירת אנרגיה. עכשיו, קצת עלינו ממש בקצרה, קמנו ב-2017, יש לנו מערכות מותקנות בירושלים ובנס ציונה, יש לנו מערכות כמעט מותקנות בשלבים מתקדמים של בנייה, של הנדסה ובנייה בקליפורניה, גם כמו כל החברות אחרות עובדים כל הרשויות, עבדנו עם של על הוכחה של מחזורי טעינה, חברת חשמל, חברות הנדסה טובות בעולם. כמו שאת החברות שהציגו לפניי, אנחנו גם בבורסה בתל אביב. אוקיי, אז אנחנו באמת מסתכלים בעיקר על הצורך באגירה שיקרה פה ב-20 שנים הקרובות. זאת אומרת, אם אני פספסתי את ההתחלה של אוגווינד, אבל לא הראיתם גרף דומה, נכון? לא ראו את זה. ראינו אותו בחלקים אחרים של הסדרה הזאת. הבנתי, אוקיי. אז בגדול, למי שלא היה בחלקים האחרים, קליפורניה צריכה להגיע ל-100% אנרגיה מתחדשת, ויש עוד מטרות דומות לאירופה ולכל מקומות כאלה, ובשביל לעשות את זה, הם צריכים לייצר בטר סולארי בצהריים, לדוגמה, כמעט כפול מהצריכה שזה הקו השחור, וכדי לאפשר לעשות את זה אחרי השקיעה או בוקר, צריך את כל האגירה בסגול. סתם לסבר את האוזן, קליפורניה צריכה בשביל זה 400 ג'יגוואט שעה של אגירה, שכרגע יש להם בערך 15 ג'יגוואט שעה, והם מתקינים משהו כמו 10 ג'יגוואט שעה בשנה. אז יש פה אתגר ענק של ספק אגירה בכל הסוגים. עכשיו, איך אנחנו יודעים שמזוג אוויר זה באמת חצי מהצריכה? אם מסתכלים על צריכה של קליפורניה בחורף, אז זה בערך 25 ג'יגוואט. ואם מסתכלים על הצריכה של קליפורניה בקיץ, זה בערך 50 ג'יגוואט. ההפרש הזה הוא נובע מצריכי קירור. זאת אומרת, מה שקורה שבחורף חימום אפשר לעשות מגוון דלקים, גם את זה ארצות הברית מנסה לצאת משם, אבל קירור אפשר לעשות רק בחשמל. אז אנחנו מבינים קודם כל שזאת בעיה ענקית. עכשיו, הבעיה הזאת רק הולכת לגדול, כי בעולם, בארצות הברית או בישראל, יש חדירה מאוד גבוהה של מסגדים, אבל בכל העולם המתפתח יש חדירה מאוד נמוכה של מסגדים. אז בעצם ב-30 שנים האחרונות צריכי המיזוג גדלו פי שלוש בעולם, אבל הם הולכים לגדול פי שלוש עוד פעם ב-20 שנים הקרובות, וזה ביחד עם כל הצרכים האחרים רק הולך להחמיר את הבעיה. עכשיו, בואו נראה מה הפתרון. אנחנו בעצם מייצרים תא אגירה שעובד עם מים. מאוד מאוד פשוט. אנחנו לוקחים מים ומקפיאים אותם. מקפיאים אותם בצורה מתוחכמת, בתוך קפסולות, אבל בסוף מקפיאים מים. המים האלה שאנחנו נשתמש באנרגיית קור, אנחנו בעצם נקרר את הבניין באמצעות האנרגיה הזאת, במקום המזגנים. ואז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים להוריד את כל המזגנים האלה שהקם, אמרנו שהם 50% מצריכת החשמל של הרשת, תחשבו שאני יכול להוריד את זה ולהחליף אותם באגירה שעשיתי. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים בעצם, שמים תאים כאלה על בניין, יכול להיות על הגג, זה יכול להיות במרתף, זה יכול להיות לצד הבניין, ומחליפים את המזגנים. זו דוגמה למערכת, זה לא ציור, זה תמונה מרחפן, זה פשוט נראה כך יפה שזה תמיד אנשים אומרים שזה הדמיה, זה לא הדמיה, אפשר לראות את זה גם בווידאו שאני אשלח לכם, חי. זה בניין בירושלים, בגנול, מערכת של חצי מגוואט שעה, שכבר עובדת מאז יולי. בעצם מה שהיא עושה זה כמו שאמרנו, אנחנו מקפיאים שם קרח בתוך המערכת הזאת, יש פה בעצם 50 תאים כאלה, כמו שראינו קודם, אחד ליד השני, כל תא זה בערך 10 קילוואט שעה, ובמהלך היום אנחנו פשוט מפסיקים את הפעולה של הצ'ילרים של מדינול, ומקררים את הבניין, בעצם מספקים את המים הקרים לבניין, על ידי זה שקיררנו אותם דרך העברתם בקרח שלנו. עכשיו, זה נותן פרמטרים מאוד מאוד גבוהים, אנחנו מגיעים ל-90% דיבור פולנטרי בפישנצי, אנחנו יכולים לפרוק את כמעט 94% מה שאגרנו במערכת, ואנחנו מדברים על מערכות שעושות טעינה פריקה אחת ביום לרוב, לפחות במבנה הנוכחי, אין שום מניעה לעשות יותר, ובאמת עשינו ביחד עם של ניסוי שראה שהתאים עובדים, אגב כמובן שאין דגרדציה גם כמו אוויר וזה, אפשר להקפיא ולהפשיר מים אין סוף פעמים, זה מה שהטבע עשה, לא מאבד את היכולת שלו לקראת האיכות,
אבל כן כדאי לבדוק שהתאים עומדים גם בדבר הזה, וזה מה שבעצם בדקנו והוכחנו. עכשיו, בעצם אנחנו מסתכלים על כמה דברים שצריך להפיק. אז גם אנחנו פחות אוהבים ליתיום, אנחנו חושבים שאם יש לך אפשרויות לעשות אגירה נקייה ולא בכימיקלים, אז כדאי לך לעשות את זה. בטח שאתה יכול לעשות את זה עם מים, ושהמערכת ממוחזרת בצורה מלאה. כמובן, מים לא תחליף לבטריה בטסלה, הם לא תחליף לחלק אחר מזה, אבל איפה שאתה יכול לעשות מים, אתה רוצה לעשות את זה, וכאמור, אנחנו אומרים שחלק גדול מהבעיה של הרשת אפשר לפתור עם מים. אנחנו אומרים שכדאי לשים את המערכות הגירה איפה שהחשמל נצרך. זאת אומרת, לבנות מערכת הגירה פרונט-אופטומטר, מה שנקרא, אי שם בקדמת הרשת, ולהעביר את החשמל אחרי זה, לבנות את הקווים מתח גבוה וזה, זה לא הגיוני. ויש לזה עוד הרבה יתרונות, למשל, שאם אני שם את זה בצד הבניין, אני יכול לפנות את המזגנים באמצע היום, ולאפשר את הקפסיטי שהבניין קיבל למכוניות חשמליות. זה דוגמה ממך שעובדת, אני אדלג על זה עכשיו, כמה זמן עוד יש לי? שתי דקות בערך. סבבה. אבל, אני אדלג על זה עכשיו, מערכות עובדות, אפשר לעשות הדגמות מאוד יפות מהדאטה, רואים את הדאטה. כמובן שאם אתה לוקח והופך בעיר, אנחנו עכשיו מתמודדים בדרום קליפורניה, אתה הופך כמה בניינים למערכות הגירה, אתה לאט לאט בונה בעצם תחנת כוח בתוך העיר, תחנת כוח וירטואלית, וזה מה שאנחנו עושים. עכשיו, איזה סוגי לקוחות אנחנו מסתכלים? אז אנחנו מסתכלים על לקוחות מסחריים כמו בנייני מגורים, מלונות, תעשייה, ממשל, בתי חולים, קניונים, דאטה סנטרס, וחשוב להבין שהתחום הזה הוא עד כדי כך מוזנח, שאם תסתכלו על תחזיות עדכניות, יגידו שהסקטור הזה בעצם יהיה רק 10% מהכושר ההגירה יהיה מותקן בו. ולמה זה מוזר? כי הסקטור הזה לוקח 50% מהאנרגיה. והסיבה שזה ככה, זה שלמשל ליתיום, שזו הטכנולוגיה הפופולרית ביותר היום, בוא נגיד ככה, ליתיום אי אפשר להתקין בבניינים האלה. זאת אומרת, לא תיקח ותתקין בבית חולים, על הגג של איכילוב, 5 מגה-ואט של בטריות ליתיום, זה לא יקרה. בעיקר עם בעיות בטיחות, ואנחנו בעצם אומרים שאפשר לשנות את העתיד הזה. אלה קצת פרויקטים שאנחנו בתהליך איתם, אז אלקטרה בנוי כבר מזמן, מדינול כבר קרה, בניין משרדים בלוס אנג'לס, ההילטון בבוולי הילס, שזה יכול להיות פרויקט מאוד מאוד מאוד, מה שנקרא, פרופיל גבוה, והקניונים, ווסטפילד, יש קניונים אחת המובילות בעולם בקליפורניה. קוראים לזה, אנחנו מדברים בעצם על טכנולוגיה שהיא כבר לא מעבדה, אנחנו היום בכלל, בדיוק הסתכלתי על איזה גרנט של פיתוח טכנולוגיה, אנחנו כבר לא שם, אנחנו בעצם מסתכלים על אימפלמנטציה, על התקנה בכל מקומות. זהו, אני פתוח לשאלות. לא מאוחר מדי להציל את הפלנטה שלנו, קדימה. כולנו תקווה, בגלל זה אנחנו כאן. תודה רבה, קודם כל, אם תוכל רק להפסיק את שיתוף המסך. כן, רגע שנייה, אני גם אשים רגע בלינק, שנייה אחת, בדיוק יסרתי את זה בפייס לפני ה... נתחיל עם שלב השאלה הזהה לגבי הרגולציה, מה היא אומרת היום, מה ההשפעות סביבתיות, האם יש תקנות מיוחדות, מרחקי הפרדה? זה מה שיפה. לא, לא, אין לנו כלום, אנחנו עושים מים על בניין, אין לנו, אנחנו לא זה, אז למעשה, סתם, אתמול הייתה בדיוק ישיבה על זה, אני חושב שכמה מהקולגות השתתפו, אנחנו פשוט לא ברגולציה, אנחנו לא עושים שום דבר, אנחנו א', אנחנו בצד הלקוח, וב', אנחנו בעצם הוספנו מאגר קרח לבניין, לא צריך לזה שום רגולציה. עכשיו, זה בצד שנקרא המקביל, אנחנו כמובן מסתכלים מהצד המחייב, אנחנו אומרים, ונוסטרומו, שכמו שפעם בניינים שבנו אותם, לא אמרו להם שאתה חייב לשים חניות תת קרקעי. למה? כי אף אחד לא יודע מה זה חניות תת קרקעי, אז אמרו, טוב, תבנה בניין, העיר כבר תדאג לחנייה, יהיה בסדר. היום, כשאתה בונה בניין לך, רגע, כמה אנשים, תבנה חנייה. אנחנו חושבים שבעתיד לא יגידו לך תבנה בניין,
ושהוא יהיה כמו ילד כזה שצורך מערכת, תן לי חשמל, תן לי חשמל, תן לי חשמל, אלא בעתיד יגידו, אתה בנה בניין, וזה כבר רואים את זה בקליפורניה, האמת, אתה חייב שיהיה לו אגירה. כי הבניין שלך לא יכול להיות נטל על הרשת. וזה, וזה, עכשיו, זה ההולי גרייל. אנחנו מדברים שאנחנו חושבים על רגולציה, חושבים בצד המחייב, שעוזר, בטח לא בצד המדביל אותם. אוקיי, מבחינת, היה כאן עוד שאלה על ההיגיון מבחינת התעוז, שאנחנו ראינו שהולך להשתנות, עוד לא, אין החלטה סופית. התעוז, השינוי בתעוז הוא משפיע לנו לטובה, כי אני חושב שכל מערכות ההגירה, אני לא ניתחתי את זה לעבור אחרים, אבל באופן עקרוני, ברגע שהארביטראז' גדל, אז המערכות הגירה הן יותר רווחיות ללקוח מאחורי המונה. יכול להיות שהתעוז, סליחה, מאחורי המונה זה נכון. אם אתה לפני המונה, אני לא יודע, אני צריך לחשוב על זה, לא עשיתי את התרגיל הזה. אז מבחינתנו התעוז זה שינוי מבורך, אני לא יודע מה יהיה סופי. שאלו פה, אני רואה פשוט שאלו פה על משקל ועל בדיעבד. אז כן, אז אנחנו מתמחים ברטרופיט, אנחנו זה המציאות שלנו לראות לבניין, להוסיף לו את המערכת, אנחנו עושים את זה על ידי זה שאנחנו מביאים יחידות, בעצם המערכת מתחברת רק בשתי נקודות או שלוש נקודות לנצמרת הקיימת, והיא צריכה מקום בבניין, עוד לא נתקלנו בבניין שאי אפשר להתקין במערכת, המשקל בגלל שזה מודולר, אפשר לפזר אותו בצורה טובה על הגג, כמו שראיתם בתמונה במדינול, באותו גג באדום הזה, אז המערכת שם היא בעצם 375 קילו למטר מרובע, משקל, וזה אפילו לא דורש חיזוק או שום דבר כזה. יש מקומות, נניח בארצות הברית, שהמבנים הם בנייה אחרת, אז אתה פשוט מתחבר לקולומס, מה שנקרא לעמודים, ובונה איזה גריד שמחזיק לך את המערכת. אבל בהחלט כמובן עושים את זה תחת קונסטרוקטור וכו' וכו', אבל זה בהחלט אפשרי לחלוטין. טוב, תודה רבה בועז. זה היה הטכנולוגיה השלישית, אתם רואים שכל אחד באמת לוקחת למקומות אחרים. אז תודה רבה לכל החברות שיגיעו והציגו. חשוב לי להגיד, יש עוד חברות שעוסקות בפתרונות אחרים בארץ, ברחנו בלא מעט סטארט-אפים בתחום, אלה הומלצו לנו על ידי המדען הראשי בשביל להציג את המגוון ואת הפתרונות השונים, אבל כמובן שיש עוד חברות. אני רק אומר עוד פעם, שמתי בצ'אט כן. את הלינק לוידאו, שלוש דקות, רץ, אני אבדוק אתכם עם היוטיוב במספרים על אוסלם. אז לענות, תודה רבה. ועכשיו אני שמחה מאוד להזמין את מייק גרין. מייק הוא מהנדס רב ניסיון, פעיל בתחום הסולארי בכלל, והגירה בפרט כבר כמה עשורים אפילו אפשר להגיד. הקים מערכות שהן אוף גריד, מנותקות רשת לגמרי, גם ב... מדינות עולם שלישי וגם בישראל, ואנחנו הבאנו אותו היום, ביקשנו ממנו להגיע כדי לתת איזשהו רקע קצת, אנחנו ראינו כל מיני טכנולוגיות ואחת השאלות זה מה באמת רלוונטי לנו בחברה או בארגון, וגם לקבל כלים כדי לבחון, כי כל הזמן מגיעים עוד דברים. אז מייק, שמחים שהצלחת להתחבר, בבקשה. כן, תודה. ראשית כל אני מצטער על העיכוב, לא תיארתי לעצמי שלא יהיה אפשר להתחבר בתקופה שבו אנחנו חיים, אבל יש דברים מוזרים. אז טוב, תודה על זה שהצגת אותי. אני אגיד, אני אתחיל את דבריי בכך ששומעים הרבה מאוד על אגירה בשוק שלנו בזמן האחרון. הרבה מאוד שיחה בנושא של האגירה. עד לפני כמה שנים התעסקתי בשוק הישראלי באגירה רק לפרויקטים מדעיים מחקרים, איפה ששם מישהו אתר מחקרי, איפה שהוא אי שם בשטח במדבר, וכמובן פרויקטים של אנרגיה באפריקה. בזמן האחרון יש התעוררות רבה לאגירה במדינת ישראל. השנה שעברה כתבתי מסמך יחד עם האדריכלית הדס קרן עבור משרד אנרגיה ומשרד החינוך. שם המסמך, אתם יכולים להוריד אותו, אני מניח, קוראים לו מרכזי חוסן באנרגיה. שימוש באנרגיה מתקיימת במרכזי קליטה לשעת חירום,
בבתי ספר או מרכזים קהילתיים. מייק, אני אתפרץ רגע, אני אתפרץ ואגיד שלצערנו עדיין אי אפשר לקרוא את המסמך, כי הוא לא פורסם, נציגי משרד האנרגיה, זה עוד קריאה לכם לפרסם אותו, אנחנו מקווים שזה יקרה ממש בקרוב. טוב, אז אני גם עבדנו על זה, עבדנו על זה קשה, היו הרבה מאוד סבבים של, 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 של בדיקות, של אלה אנשים שנתנו הערות, ובעצם המסמך מסביר איך אפשר להשתמש במערכת סולארית על הגג בתור גנרטור חירום, במקום להביא גנרטור שמופעלת על דלקים פוסיליים. כמובן, זה לא רק עניין של ירוק, הוא גם הרבה יותר זמין ופחות מזהם. אז עם זה, אני אתחיל את המצגת. בעצם אני התבקשתי להעביר מבוא להגירה. אז אני מחלק את זה לשלושה חלקים. הגירה, מה היא? מה זה בעצם הגירה? אתם בטח מתחילים להבין, מפני שאומנם הייתי אמור להתחיל, אבל שמעתם כבר שלושה יזמים עם שיטות הגירה פחות קונבנציונליות לשוק הניזון מהאינטרנט היום. ואז אנחנו נדבר על סוגים של הגירה, מעבר יחד עם שלושת הסוגים שאנחנו ראינו פה, ויישומי ההגירה. מדוע ההגירה כל כך חשוב? אני לא אדבר על הפן הכלכלי עד כדי IRR או תשואה פנימית או החזר על הוצאה, ROI טיפוסים, מפני שאנחנו נמצאים בעידן של שינוי מסגרת התעריפית. אז קשה מאוד יהיה לקבוע מה יהיה בעצם החזר להוצאה או תשואה פנימית על פרויקטים אלו, מפני שהתועלת של פרויקטים, כל פרויקט אנרגיה הוא בעצם העלות של אנרגיה, ואנחנו יותר יודעים מהו, מפני שבדרך כלל אגירה נחשבת כמעבר מתעריף יקר לתעריף זול, כלומר מייצרים בתעריף זול, אוגרים ומשחררים בתעריף יקר. אז השימוש פה יהיה קצת אחרת, כי עד כמה שהצלחתי לראות, המסגרת התעריפית הולך להיות שטוח יותר, כלומר לא תהיה כזה הבדל בין פסקה וגבע, פסקה ושפל, ובכך הכלכליות היא נובעת מכיוונים אחרים. אז ההגדרה של אנרגיה, של אגירת אנרגיה, היא בעצם שלושה חלקים: קליטת אנרגיה ממקור כלשהו, אגירתה לאורך זמן, ושחרורה בהתאם לצורך. אני מניח שכולם מכירים מצברים, המצבר הוא מלך האגירה, אנחנו רואים פה שלושה סוגים של מצברים, והסוגים אחרים של אגירה, ראיתם שלושה סוגים, אני אחזור עליהם ממש ברפרוף בהמשך בכמה שניות, ואוסיף עוד כמה שלא עלו פה בדיון. חלק מהם שימושיים ברמה ביתית, ברמה תעשייתית, למפעלים, חלק ליותר שכונות, לקיבוצים, וחלק הם בעצם יותר לכיוון של פרויקט מדיני. אפשר לה, בעצם אני מגדיר שלושה סוגי או שני סוגים של נהנים מאגירה. יש לנו את אלו שנהנים מעצם השלמה של אנרגיות מתחדשות. אנחנו מבינים שאנרגיה מתחדשת, סולארי במיוחד וגם רוח, הוא אנרגיה בלתי יציבה. ויחד עם זה, כאשר הוא מיוצר, לא ניתן בעצם להוסיף מה שיש, כלומר קשה לתכנן מראש, ולכן הוא משלים לאנרגיות מתחדשות, הוא כלי של מנהל הרשת הארצית בגדול, והוא גם מהווה תוספת להגדלת רווחיות של פרויקטים סולאריים, קטנים כגדולים, בינוניים, בבית קטן ועד ועד לקיבוץ ועיר דרך המפעלים, יש בהחלט אפשרות להגדיל את הרווחיות של מערכת סולארית על ידי השימוש באגירה, וחוסן אנרגטי
שהוא מהווה את אפשרות להשתמש בפאנלים הסולריים שלנו כאנרגיית חירום, כגנרטור חירום, במקום להביא גנרטור שניזון מדלקים פוסיליים. הפן השני, או הנהנה השני, הסוג השני, הוא בעצם אלה שצריכים להתמקד על הייצור המבוזר, אופי הייצור המבוזר של אנרגיות מתחדשות. תגובת התדר מאוד חשוב, אני אסביר את זה קצת בהמשך. האיזון או המאזן בין זרימת החשמל, בין הצרכנים או היצרנים השונים בשכונה לדוגמה, ברמות המתח במקומות שונים בתוך רשת החלוקה הביתית, בעוד בא הרבה לידי ביטוי כאשר אנחנו מגדילים את כמות המערכות בבתים בשכונות, בקיבוצים ובערים, ועצמאות אנרגטית, כאשר אנחנו רוצים להיות, כמו בחוסן אנרגטי, מנותק מהרשת הארצית. אז אם כך, אנחנו עכשיו נעבור על שיטות שונות של אגירה. דיברנו של אגירה הוא בעצם קליטה ואגירה והשחרור. אנחנו יכולים לקלוט אנרגיה על ידי חום בקור, זרם חשמלי כמובן, גם אוויר מהווה אפשרות לקלוט אנרגיה כאשר דוחסים אותו, ראיתם את ארגוין, ותנועה. תנועה הוא שימוש באנרגיה, כאשר יש לנו תנועה, במיוחד תנועה סיבובית, כמו אצל שקרטק, אז אנחנו יכולים להשתמש בזה גם, לקלוט אנרגיה. אגירת אנרגיה ניתנת לעשות עם חום על ידי מלח, ממסנים מלח, או אבנים, וגם מים, בתור קיטור או קרח. מים גם מהווה טווח לאוגר מים, לאגירת אנרגיה, כאשר אנחנו משנים את הגובה שלו, מעלים מים לגובה, משחררים אותו, והוא מייצר חשמל על ידי שימוש בטורבינה. כל הידרו, פרויקט הידרו, כמו מפלי ניאגרה, מכירים את זה כבר מהימים הראשונים של ייצור החשמל. וכמובן הסוללות, מלך האגירה אפשר להגיד, והתנועה הסיבובית המוזנת, אותו התנועה שהוא בעצם קולטת אנרגיה, הוא גם שומרת לנו אותו ככל שהוא ממשיך להסתובב. לכל שיטה של אגירה יש לו נצילות מסוימת, זה נקראת נצילות round trip efficiency, נתירות סיבובית, שהוא בעצם היחס בין האנרגיה שהכנסנו לאגירה, והאנרגיה שהצלחנו להוציא מהאגירה בסופו של דבר. יש לנו מ-30-40% ועד כדי גם 95%. אז תמיד אנחנו מעוניינים לדעת כמה, מה הנצילות של המערכת שאנחנו אוגרים בו את האנרגיה שלנו. כמובן, הצד השלישי הוא לשחרר את האנרגיה הזו שצברנו. הסוג הראשון שדבר עליו זה מלח, אנחנו יכולים לאגור אנרגיה חום עם מלח, מייצרים את החום או קולטים חום שיעורי ואוגרים אותו על ידי כך שהחום פשוט נצבר בתוך המלח הכמוס, או הכמוס, וזה נקראת Molten Salt Energy Storage, MSES, וכאשר אנחנו רוצים להשתמש באנרגיה זו, אז משתמשים בו לחמם מים לקיטור ומסובבים גנרטור. אנחנו רואים את הצורה הזו של האגירה כבר שנים רבות, בדרך כלל במערכות של CSP, Concentrated Solar Power, מערכות גדולות לייצור אנרגיה תרמית. שיטה נוספת לאגור חום זה באבנים. אנחנו רואים בצד ימין למטה את השיטה הגנרית, שמייצרים חום או קולטים חום שיעורי, אוגרים את החום בשברירי אבנים, ואז משחררים את האנרגיה על ידי כך שמעבירים מים דרכו, זה הופך לקיטור, ואז יש לנו אפשרות עם הקיטור הזה להפעיל טורבינה. בצד שמאל אנחנו רואים עוד חברה ישראלית שלא הספקנו לראות היום, חברת ברנמילר אנרגיה, שלוקח את הרעיון הזה ומעלה אותו כמה דרגות. אם הנצילות של מערכת
גנרית, אני ראיתי נע בין 30-60 אחוז, אני מניח שמערכות של ברנד מילר יותר מנוצלות, אבל אני פשוט לא יודע, לא הספקתי לברר מה הנצילות של מערכת של ברנד מילר. מה שכן, הם מיועדים לקלוט כל מיני אנרגיות חום, הם יכולים לקלוט אנרגיה CSP, הם יכולים לקלוט גם אנרגיה שיעורית מכל מיני תהליכים בתעשייה. אז אני מעודד אתכם לחפש אותם באינטרנט, הם מתאימים לתעשייה ולקיבוצים, לא רואה כזה דבר בבתים, אבל בהחלט קיבוצים תעשייתיים, אני לא חושב שברמה מדינית אולי זה קצת קטן מדי. שיטה נוסף לאגור חום, או יותר נכון לאגור קרח, כמו שראינו אצל נוסטרונומו, זה השימוש במדחסים שמקררים מים או גלייקול, פה פרויקט של נדבג 2000 בשנות 2003-2004, לא זוכר בדיוק איזה שנה, שני צ'ילרים משתמשים בשעות הלילה, מתי שהתעריף זול לחשמל, לקרר את הגלייקול למתחת לאפס, ובשעות היום מקררים את המי קירור לקרר את את הטרמינלים שבנתב"ג. אז מייצרים את הקרח ומשחררים את המים הקרים למערכות הקירור של המפעל או במקרה זה של הטרמינל. אני לא יודע בדיוק את ה-Entropy של מערכת כזאת, אבל חשוב להבין שהמציאו את או בנו אותו עם תוכנית עסקית שמתבססת על כך שחשמל בלילה הוא בעלות של שפל, ובשעות היום הוא גבע או פסגה, ולכן שם יש את התוכנית העסקית. איך התוכנית העסקית למערכות כאלו, תוכנות התפתחו עם המסגרת החדשה והעולם החדש של אנרגיה, אנחנו נצטרך לראות. על הגלגל התנופה אנחנו שמענו מצ'קרטק, הוא הסביר יפה מאוד איך זה עובד, הרבה יותר טוב מאשר אני יכול להסביר אותו, אז אני אשאיר את זה. לא הייתי נוכח באוגווינד, אני אגיד רק שמדובר על השימוש באוויר, דוחסים אוויר, ומשתמשים באוויר הדחוס הזה, בדומה למוסכים שמשתמשים בזה לכלי עבודה, אנחנו יכולים להשתמש פה לסובב גנרטור. ולכן השימוש בסוג האגירה זו יכול להיות גם במפעלים, בסדר גודל של קטן הבינוני לדעתי, אולי גם יותר גדול. ככל שניתן להטמין מיכל לאוויר דחוס, אז זה בעצם גודל המערכת. אני קראתי שבאופן כללי מדובר על נצילות 65%, לא הייתי עוד נוכח בהרצאה, אני לא יודע מה הנצילות של מערכת של האגווינד. לפרויקטים לאומיים יש לנו השימוש במים בהפרשי גובה. מעלים מים לגובה בעזרת מנוע חשמלי, והאנרגיה הצבורה בהפרש הגובה של המים בעצם מהווה לנו את האגירה. כאשר אנחנו צריכים אנרגיה לרשת, משחררים את המים מהמאגר העליון, והוא יורד דרך גנרטור ומפעיל את הגנרטור בדרכו למאגר התחתון. מתי ש... לא צריכים את זה, או התעריף נמוך יותר, אפשר להרים אותו למעלה חזרה, למעגל חוזר. היום יש הרבה מאוד התפתחויות בתחום של הפוטו-וולטאי הצף. אז אפשר בעצם להציף שדה פוטו-וולטאית על המאגר למעלה או למטה, ושם גם להשתמש בחשמל זה לצורך המאגר. והמלך של האגירה זה המצברים. אז כמה מילים על המצבר ומה הוא? להגיד באופן כללי, מצבר הוא ייצור שדה חשמלי על ידי איסוף מטענים ברמת התא, ואיסוף תאים אלו בתור ובמקביל להגיע לרמה של חשמל שימושי. למדנו בכיתה ג'-ד', אני בקנדה, אתם באיפה שם למדתם, אני מניח שלמדתם גם איך אפשר לעשות סוללה מלימון, מכל מיני חפצים אחרים, זה בעצם מצביע על העובדה שכל שני חומרים כימיים,
כאשר אחד הוא נטול אלקטרונים, והשני יש לו אוסף אלקטרונים שמחברים אותם יחד דרך חוצץ, יש לנו מצבר. ונוכל לקצר בין המינוס לפלוס דרך איזשהו צרכן, ויש לנו אנרגיה. אז האנרגיה הזאת צבורה במצב הצבירה של שני החומרים הכימיים, ואנחנו יכולים לשחרר אותם מתי שאנחנו רוצים. בדרך כלל, הסוללות הם בעלי מתח נמוך, 2 וולט, 5 וולט, ואנחנו צריכים לבנות מתחים גדולים יותר וספקים גדולים יותר על ידי חיבורם בטור, כדי להעלות את המתח, ובמקביל, וכדי לקבל אנרגיה נוספת. כפי שאנחנו רואים, למטה, בצד שמאל, עם המצברים שמחברים אותם בטור, ואז במקביל. יש לנו הרבה מאוד סוגים של מצברים, הרבה מאוד חומרים כימיים אפשר להכניס לשבלונה הזו של נטול אלקטרונים ועודף אלקטרונים. אני מתמקד פה המצברים שאני מכיר מתחום של האגירה, במיוחד לאנרגיות מתחדשות, ואלו בעצם מה שאנחנו יכולים לפנות בשוק, ויש ניסיון עם עבודה שלהם, או לפחות אני ראיתי אותם בעבודה. נתחיל עם הכי נפוץ והכי ותיק, החומצה עופרת, חומצת עופרת רטובים. אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים, המצבר ברכב שלכם ושלנו היה מסוג זה שהם צריכים למלות מים. זה בעצם מצבר רטוב, זה אילו מצברים שחייבים למלות אותו מים, אמנם הם מאוד מאוד זולים. כאשר הגיעו למצב שהיו רוצים מצבר שאין בו מים, מצבר שלא צריכים להוסיף מים, מצבר שלא יכול להוות לנו סכנה כאשר הוא נשפח ושופך חומצה בכל מקום, אז מצאו שני פתרונות, שני שיטות להפוך את החומצה עופרת לקשיח. אחד זה בשימוש של גלאס מט, פשוט סופגים את החומר הזה בחומצת עופרת, ואז הוא לא יכול לשפך, הוא מין ספוג כזה, והג'ל הוא עוד סוג של מצב צבירה קשיח שאפשר לשמור את החומצה עופרת. שני אלו מוצאים הרבה מאוד שימוש בשנים האחרונות, במיוחד בתחום הטלקום, וגם בסולארי, עד שבעצם היום שמתחיל להתחלף על ידי הסוג השלישי, שהוא ליטיומיון. ליטיומיון, כולנו שומעים עליו, ותכף אנחנו נבין למה הוא בעצם מחליף את ה-VRLA, ה-Valve Regulated Lead Acid. הסוג הרביעי שאני רוצה למשוך את תשומת לבכם עליו, זה מה שנקרא מצבר זרימה. flow batteries. אילו אנחנו לא שומעים הרבה עליהם, אבל אנחנו נראה, אני חושב שבעתיד הם יהפכו להיות די פרוולנטי בשוק שלנו, ונבין למה שאני אסביר את היתרונות וחסרונות, או אני משווה בין המצברים האלו. אז נתחיל, יש פה צילומים של דוגמאות, למטה בצד ימין אין לי צילום, אני קשה מאוד להראות איך יראה מערכת כזאת, מפני שהסוללות זרימה, ה-flow battery, הם קיימים בשלושה קונפיגורציות שונות, ועם לפחות חמישה-שישה סוגים של חומרים כימיים, נוזלים שמשתמשים בו לייצר את ההפרש פוטנציאל, לייצר את המטען. אז למטה בצד ימין יש לנו דוגמה איך עובד ה-flow battery, יש לנו שני חומרים נוזלים, והעוד, העומס שלנו מתחבר כמו כל מצבר בין פלוס למינוס. למעלה, בצד ימין, יש לנו מערכת של סוללות עם חומצה עופרת, שימו לב למעלה, מעל המצברים יש מיכל עם ברז אדום, זה עם מצוף, הוא ממלא, דואג שהתאים תמיד מלאים במים, זו מערכת שמזינה חוות השלום בעמק השלום ביוקנעם, מערכת מנותקת גריד, אתם רואים ברקע את הממירים ההיברידים, אלו בונים את הרשת, בצד שמאל לא רואים אותו, יש את הממיר הסולארי, ויחד המערכת הזאת מייצרת חשמל מתי ומאפשרת את הצריכת חשמל מתי שאין רשת.
נדבר בזה קצת בסוף, כאשר אני אציג את השימוש באגירה וסולארי לאנרגיה שעת חירום. באמצע יש לנו ליטיום, הליטיום שאנחנו רואים פה הוא מותקן לפני כחודשיים במפעל שורש, מפעל הסנדלים בטירת הכרמל. זה פרויקט שממומן חלקי על ידי משרד אנרגיה, להביא את המפעל המייצר את הסנדלים מהרשת הארצית לרשת עצמאית שצורכת אנרגיה ירוקה, אנרגיה סולארית, ואינו מצרכת מהרשת. כמובן הרשת עומדת ברקע בתור הגיבוי, אבל אנחנו מנסים לייצר מצב שבו אנחנו יכולים לעבוד יום ולילה עם פרופיל לצריכה ואיזון של הצרכנים השונים להגיע למצב שאנחנו עובדים מחוץ לרשת. צד שמאל, אנחנו רואים דוגמה של סוללות חומצת עופרת, ה-VRLA, זה פרויקט באפריקה למחסן תרופות, הם רואים למעלה את הממיר ההיברידי, שני ממירים היברידים, והסוללות, אנחנו רואים אותם פה, סוללות חומצה עופרת מסוג ג'ל. אין להם פתח מים, אם הם נופלים, הם נשפחים, אין מה לשפך, הם די בטיחותיים. אז אלו דוגמאות של המצברים שאני רואה בשוק האגירת מצברים, היום בתחום המצברים. בואו נשווה ביניהם. אז יש לנו חומצה עופרת רטובה, בסוג הזה שאנחנו מוצאים במפעלים היום, עם מלגזות. ה-VRLA זה ה-Valve-Regulated חומצה עופרת, לד אסיד. לקחו את החומצה עופרת וגרמו לכך שהוא בג'ל או ספוג, ולכן הוא לא יכול לשפך. והוא הרבה יותר בטיחותי במידה כזו. אז יש לנו את הליטיום, כולנו שומעים עליו. הליטיום יש שישה חומרים כימיים שונים בליטיום, אז תמיד צריכים לשאול על איזה סוג ליטיום אנחנו. ליטיום הוא אחד מהם, אבל יש חומרים אחרים שיכולים להיות עם הליטיום, הרי ליטיום הוא אחד מהם. יש את הזינק ברומיין, זינק איירון, שישה חומרים כימיים שונים שהולכים, יכולים להיות עם הליטיום, כדי לייצר את המצבר שלנו, ומצבר זרימה, הפלו באטרי שעליו אני הסברתי. הנתון הראשון שאני חושב שכדאי לדבר איתו, זה האנרגיה הסגולית. נקרא לזה נצילות השקילה שלו, כמה הוא שוקל ביחס למה הוא מפיק לנו. הרי אם אנחנו רוצים מצברים, אנחנו כולנו מבינים שמצברים תמיד כבדים. המצבר אצבע, ה-AAA, הוא יחסי כבד לאותו הצעצוע שמכניסים אותו אליו. מצברים הם כבדים, יחסי. כמה הוא כבד ביחס לאנרגיה שצפורה בו, זה מאוד חשוב ומעניין. אם אנחנו מסתכלים על הוותיק ביותר, החומצת עופרת רטובה שבשימוש המלגזות ובתעשייה, אז אנחנו רואים שבכל קילוגרם שמצבר, אנחנו יכולים לקבל 30 ואט שעה. אם אנחנו גורמים לחומצה עופרת להיות מוצק ומאבדים אותו, וגם אני חייב להגיד שהטכנולוגיה של הטלקומוניקציה גרמה לכך שיש פיתוחים והתקדמות בנצילות המצברים האלו, אנחנו מגיעים לשליש יותר, 40 ואט שעה לקילוגרם. כאשר הליטיום אנחנו יכולים להגיע עד 150 ואט שעה לקילוגרם. וזה אחד הדברים שבעצם מושך את העולם לכיוון ליטיום, למרות העלות הגבוהה שלה. אבל המצבר הזרימה, מאוד מעניין, תלוי על הקונפיגורציה ותלוי על החומרים הכימיים שאנחנו משתמשים, יכול לתת לנו בין 70-250 ואט שעה לקילוגרם. אמנם המנגנון הוא יחסי גדול. אנחנו מדברים פה על משקל, לא על נפח. תחזוקה? תמיד צריכים לעניין אותנו, החומצה עופרת רטובה, כל בעל מפעל יודע שאם יש מלגזה, יש מצברים, יש תחזוקה. צריכים לשמור אותם במקום מעוברר, צריכים למלות להם מים, יש תחזוקה. לעומת זאת, מתוך חומצת עופרת, כן.
סליחה, יש לנו עוד משהו כמו 5 דקות, בגלל הזמן של המשתתפים שהוגדר. בסדר? אז, תודה, אז 5 דקות. אז גם את עיקרי הדברים ככה שיהיה קל יותר, או את הדברים המרכזיים, כשאנחנו לא אנשי מקצוע, שבאים, וגם גמור. נשאיר קצת זמן לשאלות. בסדר גמור. אז ברפרוף אתם רואים פה את, את ההשוואה בין המצברים, אז יש לנו תחזוקה, המחזוריות של המצבר, חשוב להתעכב על זה קצת, אנחנו טוענים, סליחה? אנחנו מטעינים ופורקים את המצברים שלנו, אם אנחנו פורקים, אם אנחנו מתנים ופורקים את המצבר שלנו עד כדי רק 10% מהקיבולת שלו, אז הוא יחזיק מעמד הרבה מאוד זמן. אבל 10% מהזמן אומר שאנחנו צריכים הרבה מאוד מצברים. אם אנחנו נפרוק אותו עד הסוף, אז אנחנו נקבל הרבה פחות מחזורים. ולכן, בכדי להשוות בין הטכנולוגיות השונות, אני לקחתי 80%. כל מצבר יש את הסיפור שלו, אבל באופן כללי אנחנו רואים שחומצה עופרת רטובה יכול עד 1,000 מחזורים, וה-VRLA מגיע עד 650, הליטיום 4,000, זה עוד סיבה שהוא מכחב, אבל המצברי זרימה יכולים להגיע עד 20-25,000. עכשיו נדלג על שאר ההבדלים, על שאר הפרשים, ונעבור פה לנושא של ה... את זה גם נוכל לדלג, אני רק אסכם ולהגיד שבדרך, גם לפני 5 שנים, שעשיתי מחקר מאוד מאוד מעמיק עבור USAID באפריקה, על השימוש בין VRLA, הג'ל, חומצת עופרת וליטיום, אז יצא שבבחינת האופקס, כלומר לאורך 15 שנה, הליטיום יותר זול. לעומת זאת, הקייפקס, הליטיום היה פי 5 יותר יקר ב-VRLA. זה היה לפני 5 שנים. המחיר של ליטיום ירדה, ולכן הם הופכים להיות הרבה יותר דומיננטיים. עכשיו בואו נדבר על השימוש. אנחנו רואים פה בכחול את האופיין הצריכה של קליפורניה, קליפורניה זה מדינה מערבית בארצות הברית, מי שלא יודע, ב-22 לאוקטובר ב-2016, לפני 5 שנים. אתם רואים בכחול, את העומס, את האופיין הצריכה, זה אומר שזה הצריכה בסך הכל, כאשר בחצות הלילה בצד שמאל אנחנו רואים שימוש מסוים, כאשר אנחנו יורדים לשעות הקטנות של הבוקר, הצריכה יורדת, אז הוא מתחיל לעלות עם ארוחת הבוקר, הוא מגיע לשיא אמנם בשעות הערב שכולם חוזרים הביתה. לעומת זאת... מייק, סליחה, נורית גל, דוקטור נורית גל דיברה על עקומת הברווז לא מעט במפגש הראשון, כולל על הצורך בהגירה והפתרון. אוקיי, אז בואו נדלג לפה. אז העיקרון שאנחנו מדברים עליו פה, היא בעצם תמון בשקף הזה, שבו אנחנו מבינים בעצם משהו דומה, כאשר זה ברמה ביתית. אז אם זה הבית שלנו או המפעל שלנו, אנחנו משתמשים בחשמל בבוקר, איפה שכתוב גריד, ובצהריים איפה שכתוב גריד, כאשר אם אנחנו מייצרים חשמל, אז פה יש לנו את השימוש שלנו. את הגודל, את השימוש, את העומס, את הצריכת ייצור יתר של הסולארי, אפשר להטמין בסוללות ולשחרר אותו בסוף היום. העניין זה שביחס לכמה פאנלים אני שם על הגג, וכמה מצברים אני מטעין איתם, אני יכול להגדיל את הקצב הזה, להקטין עוד יותר את הגריד, וגם אפילו אולי בבוקר. ופה בעצם קבעו העלות מול תועלת והרווחיות של תוכנית העסקית בכל מצב תמון. מה שעוד מאוד חשוב זה נושא של השימוש של האנרגיה המתחדשת והאגירה לרשת ככלי לנהל את הרשת. אנחנו יודעים שהתדר הרשת, כלומר האנרגיה הזרם חילופין שלנו, הולך ושב בקצב של 50 פעם בשנייה, בצעות הרבית 60 פעם בשנייה, כאשר העומס עולה ואין לי תוספת ייצור, אז התדר יורד. ואסור שהתדר יורד יותר מדי, זה מסוכן למנועים. כאשר, כאשר אני עם ייצור יתר, אני צריך להוריד נתון, אני צריך להוריד את יחידת הייצור שלי, בכדי שהתדר תרד חזרה. אז המשחק הזה ניתן לבצע על ידי מצברים,
כאשר יש לי צורך לשחרר, אני משחרר מהמצבר, כאשר יש לי ייצוא יתר, אני אוגר בתוך המצבר, המצברים הופכים להיות כלי מאוד חשוב לנו. מאוד חשוב, דבר נושא מאוד מאוד חשוב שאנשים נשכחים ממנו, וזה איך שאנחנו מתקדמים לכיוון של המיקרוגריד. יש לנו פה איזשהו רשת חלוקה שכונתית, או אולי בקיבוץ, אולי בשכונה, מיקרוגריד מסוים, הבתים שיש להם PV על הגג רוצים לייצר, הרי הם קנו את המערכת שלהם, אבל לא תמיד הם יכולים כל אחד לייצר בו בזמנית. ולמה? מפני שהרשת החלוקה נבנתה בצורה של משפך, מהשנאי כלפי מטה, ומהתחנת כוח עד לשנאי, אנחנו יורדים בחתך של מוליכים עד כדי עד הבית האחרון שהוא החתך הכי קטן. כל זה לפי מקדם ביקוש שאומר, הבית האחרון שיש לו חיבור של 5 אמפר, הוא לא משתמש בכל הזרם שלו. המקדם הביקוש שנחשב לשכונה הוא משהו כמו 0.203 של החיבור שלו. אבל כאשר הוא שם PV על הגג שלו, הוא שם את מרב האפשרות שלו. כלומר, אנחנו מנסים לדחוף את כל החיבור שלי חזרה מתי שהרשת לא בנויה לכך. ולכן יש מצב שחוסר צדק בייצור פוטו-וולטאי. חלק מהבתים לא יכולים להתחבר, כאשר חלק תמיד יכולים להתחבר. ולכן השימוש במצברים בכדי להחזיר את הייצור, את השוויון בייצור בין מי שקנה מערכות בשכונה מסוימת, ולאפשר גם כל אחד לייצר ולמכור את החשמל שלו, גם בין השכנים, שזה העתיד של המיקרוגריד, זה בעצם כלי שאנחנו חייבים את המצברים. אז הנושא האחרון שלנו הוא בעצם חוסן עצמאות, חוסן אנרגטית או עצמאות אנרגטית, חוסן עצמאות אנרגטית. שם זה בעצם מתוך המסמך של המלצות לתכנון של משרד אנרגיה החינוך, מרכזי חוסן באנרגיה, שימוש באנרגיה מתקיימת במרכזי קליטה לשעת חירום ובתי ספר במרכזים קהילתיים. מדובר במצב שיש לי סולארי על הגג כמובן, אז אני מוסיף מצברים בהתאם לפרופיל הצריכה. אי אפשר להדגיש כמה חשוב התאמה בין פרופיל הצריכה וכמות המצברים וכמות הסולארי. להטיל את המצברים, הכל שייך לתכנון מאוד מדויק עד כדי 5 דקות, רבע שעה. שליטה על מפסק ראשי המזין לחברת חשמל, מפני שהמערכת הסולארית שיש לנו על הגגות היום, הן מערכות grid tied, מערכות מחוברות לרשת. זה אומר ש על פי ההגדרה התקנית שלהם, כאשר אין רשת, הם מפסיקים לעבוד. מדוע? כי אם אין רשת, יש תקלה. אם יש תקלה, מישהו הולך לתקן אותו. אני לא הולך לייצר חשמל שיסכן את אנשי את הטכנאים שמתקנים את הרשת. ולכן אין חשמל, אין ממיר סולארי. ולכן אנחנו מוסיפים ממיר היברידי, שהוא בעצם בונה את הרשת מתי שאני סגרתי את המפסק הראשי של המפעל, או של הבית ספר, או של המרכז המרכז החוסן. אני סוגר את מפסק ראשי להפוך לאי, אין חשמל מבחוץ, אני בונה בפנים רשת שמנוהלת על ידי הממיר ההיברידי. ואז אני חייב מנגנון של השלת עומסים, כי לכאורה אין לי מספיק סולארי או מצברים כדי לנהל מרכז חוסן בשעת חירום. בגדול, כמה שניות אני מסביר איך זה עובד, זה גם מתוך הסרטוט שעשינו מתוך המסמך הזה, באופן נורמטיבי, כלומר מתי שאני עובד רגיל, הפאנלים מייצרים את החשמל שלהם, נכנס לממיר הסולארי, ממיר סולארי הולך ללוח איסוף של הממירים, שעובר דרך בורר שמעביר אותו למונה ייצור, מונה ייצור ללוח החלוקה הראשית של הבית ספר או מרכז חוסן אחר, ועובר דרך מפסק סגור, מפסק שהוא מעביר אל הרשת הארצית. כאשר אני נכנס למצב של החירום, אני פותח את המפסק הזה, כמו סוגר את האפשרות לצאת החוצה, אני פותח את המפסק הפותח את הממיר ההיברידי שלי, אני מנותק לרשת, עכשיו הרשת שלי הוא הממיר ההיברידי, ואז יש לי פה פאנלים שעוברים דרך הממיר הסולארי שמרגישים את הרשת דרך הלוח הראשי, מפני שהממיר ההיברידי בעצם בונה את הרשת שלו. אני לוקח חלק מהפאנלים
אם מטען שהוא לא דרך המנוי סולארי, לאפשר מה שנקרא black start, לאפשר מצב שבו אני צריך להניע לאחר כמה ימי גשם בחורף, בכל המצברים. ולכן זה מסקנה. אגירת אנרגיה היא הכרחית להשגת המטרה של החברה שלנו, להתרחק מאנרגיות פוסיליות, להסתמך על אנרגיות מתחדשות. בלי זה לא ניתן. בלי אגירה לא ניתן לעשות את זה. במקרו, מנהל רשת מיישם טכנולוגיות מסיביות לייצב רשת ארצית, ובמיקרו, מפעלים ועסקים קטנים וגם בתים, בתי אב, יכולים לספק לעצמם אנרגיה יחסי זולה בהתאם לתעריפים של החשמל הזמין ברשת. ובנוסף, ניתן להגדיל ביטחון אנרגטית על ידי התאמת מערכות סולריות ותוספת אגירה לצרכים של מרכזי קליטה בזמן חירום. אני מקווה שסיימתי בחמש דקות. תודה רבה, זה היה מאלף. אז נשארו איתנו כאן כמה אמיצים, אבל יש הקלטה ויש אנשים שבאמת התעניינו ספציפית גם בנושאים שציינת בסוף. שאלות שעלו זה הנושאים של סוללות, האם סוללות זרימה זה מה שקוראים תאי דלק? לא, תאי דלק זה משהו אחר. תאי דלק זה משהו אחר. זה מצבר שצורך מימן, אמוניה למימן, ואז הוא מייצר חשמל על ידי הפרדה, הוא מין, הוא סוג של מצבר, לא, משהו אחר, זה מנגנון אחר לחלוטין. שאלות נוספות נגעו גם למוליכות על וגם להפרשי פריקה וטעינה בשימוש מרשת החשמל, אבל זה נושא שאנחנו אולי ניגע בו בנפרד, כי הוא באמת ספציפי. כן, אוקיי. אז מוליכות על, לא נכנסתי לזה, הוא לא נראה לי כל כך ישים, כי מוליכות על מחייב טמפרטורות מאוד נמוכות. כל החשמל שלנו ילך בכדי לקרר את המוליכות, בכדי להגיע לטמפרטורה שבו אפשר להשתמש בזה. אני לא חושב שאנחנו נמצאים היום טכנולוגיות של מוליכות על בכיוונים אלו, אולי אני טועה, אני הרי יותר בצד היישומי מאשר הצד הפיתוחי. והנושא של הפרשי תעריפים, כן, נצטרך לדבר על זה כאשר אנחנו יודעים מה תהיה מסגרת התעריפי החדש. כן. יש כאן עוד שאלות למשתתפים על הנושא של מרכזי חוסן שאלה או שאלות אחרות? אוקיי, אז אנחנו נסיים פה. תודה רבה רבה למייק, תודה לנציגי החברות שהציגו. זה באמת רק ההתחלה בתחום הזה, גם הנושא של, של הרגולציה, שלא הכנסנו אותה כאן מפאת גודש הדברים, אבל השינויים, התעריפים ומה שהרגולציה תאפשר, זה ללא ספק חלק בלתי נפרד. יש לנו עוד מפגש אחד בסדרה הזאת, אנחנו נשלח את הזימון וגם את ההקלטות של המפגש הזה והמפגשים הקודמים. תודה רבה לכולכם. תודה לכם. המשך יום נעים, ביי ביי.